שלום וברוכים הבאים לבריאות 10. התוכנית שתשמור עליכם מעודכנים יותר ובעיקר בריאים הרבה יותר. זה הזמן להיות בריאים. שלום לאורחות הראשונות שלי, חדווה ארז ודוקטור אילנה שלזינגר. בעקבות לידתם המוקדמת של פגים, קיים סיכוי סביר שתהליך ההתפתחות שלהם ייפגע. במקרים אלה חיוני לעבור טיפול פיזיותרפי שיסייע להם בעתיד. על הטיפול הפיזיותרפי בפגים נשמע מחדווה ארז, פיזיותרפיסטית מוסמכת ומומחית לפגים ולהתפתחות הילד במרכז הרפואי מאיר. מהי הגדרה של פג? איך אנחנו מגדירים פג? פג זה בעצם תינוק שנולד לפני שבוע 37, שזה בעצם מועד. כל תינוק שנולד לפני השבוע הזה מוגדר כפג, לא משנה מה משקלו. איזה שלבים התפתחותיים יכולים להיפגע כתוצאה מפגות, כתוצאה מכך שנולדים לפני שבוע 37? בעצם השלבים ההתפתחותיים שהפג יכול להיפגע מהם, זה שלבים שונים שנובעים כתוצאה מהתכונות שלו שנוצרו בעצם מכיוון שהוא נולד בלידה מוקדמת. למשל, אנחנו יודעים שיש פגיעות שונות במערכת העצבים המרכזית, מאפיינים שונים למערכת השלד והשריר ומערכת התנועה. אנחנו יודעים שיש מאפיינים שונים למערכות התחושה, וגם כתוצאה מכל הסטרס שחווה הפג, בעצם זה שהוא נולד לתוך הפגייה, שהיא סביבה שמאפשרת את הקיום שלו מצד אחד, אבל מצד שני היא מאוד עוינת. מאוד עוינת ורועשת, עם אור, התערבויות רפואיות, צוות רפואי שעושה דברים שהם לא כל כך נעימים לפעמים. פולשניים וחודרניים. לקחת דם, לאנשים, דברים שמצילים את החיים שלו מצד אחד, ומצד שני גם יכולים להעלות את רמת הסטרס שלו. התפקיד שלנו בעצם מבחינת הפגייה עצמה, כפיזיותרפיסטים, זה לנסות לעזור לפג, לשמור על האיזון המקסימלי במצב הקיים. זאת אומרת, להפחית כמה שיותר את הגירויים שהם לא טובים, זה כל צוות הפגייה עושה, ומצד שני, לארגן אותו בתנוחה שמעודדת את ההתפתחות התקינה שלו, שזה הכיפוף הפיזיולוגי. אז בואו נתחיל עכשיו תכלס בשטח. מה אתם עושים מבחינה פיזיותרפית? בפגייה עצמה, כמו שאמרתי, התפקיד הוא באמת מינימום של התעסקות. אנחנו מתעסקים בעיקר בתנוחה, בתוך קן. זאת אומרת, מארגנים את התינוק במצב... מקננים אותו, כן. מקננים אותו, כן, במצב של כיפוף פיזיולוגי, כדי שהוא יקבל את התחושה ואת המסר התנועתי, שזה איזשהו מנח שכדאי או יעזור לו. זה כאילו המשך של הרחם? כלומר, כאילו אתם משכיבים אותו כאילו בתנוחה עוברית בתוך... למעשה הרחם הוא, הרעיון של הקן הוא לאפשר לתינוק להימצא בתנוחה הכי קרובה לתנוחה שהוא נמצא בה ברחם בשבועות האלה. מכיוון שהפגים נולדים לפני שהם מספיקים להגיע לכיפוף הפיזיולוגי הזה, הם לא חווים אותו מספיק, וזה משדר לכל מערכות התחושה והתנועה שלהם מסר מסוים, שיכול לגרום לאחר מכן לבעיות התפתחותיות שונות. עכשיו, אתם יכולים פחות או יותר לצפות לפי הגיל שהתינוק נולד, או לפי הפגות שלו, מה יכולות להיות הבעיות בשלב יותר מאוחר, וכבר להתחיל לטפל בהם מבעוד מועד, או ברגע שהתינוק עוזב את הפגייה, אז צריך להתחיל לדאוג לשיקום שלו. אז שוב, התפקיד שלנו פה גם מתחלק לשני חלקים. בפגייה עצמה אפשר לעשות מה שנקרא אבחון על פי תנועה ספונטנית, שזה טכניקה מצוינת ומאוד מאוד מהימנה מבחינת היכולת הדיוק שלה. מה זה? מה זאת אומרת? תנועה ספונטנית היא בעצם תנועה שנוצרת החל משבוע 7 עד 10 להיריון. זו תנועה שמערבת את הגב ואת הגפיים, היא נוצרת מעצמה מאזורים שנקראים גרעיני הבסיס בגזע המוח. אין לנו אפשרות ליצור אותה, אין לנו אפשרות לשלוט עליה, ועל ידי האבחון של אותה תנועה ספונטנית, אנחנו יכולים לקבל תמונה מאוד יפה של מערכת העצבים המרכזית. מה אתם רואים בשטח? שהילד מזיז, מניע ידיים, מניע רגליים? זה לא רק העניין של מניע, אלא איך הוא מניע, מכיוון שיש גם תנועות נוספות שהתינוק עושה, אבל אם אני מסתכלת רק על התנועה הספונטנית, וזה משהו שאנחנו צריכים ללמוד לעשות אותו, כי צריך לדעת במה להתמקד ואיך להסתכל על הדברים, אני יכולה לדעת אם באמת יש בעיה או אין בעיה, ברמה הגסה. בשלב השני אני יכולה לראות תנועות נלוות שמלמדות אותי על איכות התנועה של התינוק, זאת אומרת לא רק התנועה הספונטנית כן לא קיימת, אלא גם מה האיכות של התנועות הנוספות שהוא עושה. זאת אומרת זה מראה לי על איזושהי מגמה. בנוסף לזה אני אעשה גם הערכה נוירולוגית בגילאים טיפה יותר מאוחרים, לקראת שבוע 34 ולקראת השחרור, לא בהתחלה כמובן כמו שאמרנו. וחלק מהתפקיד גם בנוסף להערכה הזאת זה להכין את ההורים לקראת השחרור הביתה. זאת
זאת אומרת, לתת להם תרגילים איך שהם משתחררים, כדי שיוכלו להמשיך... ללמד אותם שיוכלו להמשיך לעבוד עם הילד בבית. לעבוד עם הילד בבית. בואי תראי לנו כמה דברים. למשל, דברים שאני מראה להורים בפגיעה, שאני יכולה להראות אותם פה, זה עקרונות מאוד פשוטים ובסיסיים שאפשר לקיים אותם בחיי היום-יום. אני לוקחת תינוק בצורה כזאת, שוב, דיברנו על הכיפוף הפיזיולוגי והחשיבות שלו לתינוק, ובעצם אני מארסלת אותו בתנוחה, אוקיי? אני שומרת על כיפוף של הירך והברך, אוקיי? דואגת ששתי הידיים שלו יהיו לכיוון קו האמצע וקרובות לפה ולעיניים, מכיוון שאנחנו יודעים שהתינוק בשלב הזה עדיין לומד את הגוף שלו ולומד את הסביבה באמצעות הידיים. הוא ממשש את הפנים שלו, זה גם משהו שאנחנו נרצה לראות אותו כתנועה של ויסות, כתנועה של היכולת שלו להתארגן במרחב. ואנחנו נרצה ליצור אותה בצורה מכוונת, אבל לאפשר לו גם לראות איך הוא מגיב לאותה תנוחה. זה דבר מאוד מאוד פשוט שניתן לעשות אותו ולהסביר להורים, והם יכולים לעשות את זה אחר כך כשהם משתחררים הביתה. דברים נוספים זה למשל לארגן אותו, לעטוף אותו בתוך איזשהו חיתול או איזושהי סמיכה קטנה, ששוב מארגנת אותו במנח הזה בצורה פסיבית. אני שומרת על הידיים בכיוון קו האמצע, ומה שאני עושה, אני בעצם אוספת את הגוף שלו שוב פעם לפלקשן הפיזיולוגי שדיברנו קודם, לכיפוף הזה. לתנוחה הפיזיולוגית, כן. כן. וככה אני יכולה אפילו גם ללכת איתו במהלך היום, אני יכולה להרגיע אותו, אני יכולה להאכיל אותו, אני אאכיל אותו בצורה כזאת, אני אקפיד ששתי הידיים שלו יהיו על הבקבוק, שכבר הוא ילמד למעשה להתמרכז סביב הבקבוק, וכל המסר שלי הוא מסר של איסוף, של כיפוף, של מרכוז, של כל התנועה שלו לכיוון קו האמצע, כי בשלבים המאוחרים יותר של ההתפתחות, לקראת גיל 4 חודשים, אני אצפה שהוא יעשה את זה לבד. וגם פה את מקפלת לו את הרגליים, נכון? את שמה את האצבע בין למעשה אני מחזיקה, כן, אני מחזיקה בין הירך לברך. מה לגבי נשים שהולכות הרבה זמן עם הילד במנסאים? בעיקרון רצוי שהמנסה יהיה מנסה מארסל. כן. לא מנסאים שהם לא, ודאי, לא מנסה שהילד יושב בתוכו כשהוא עוד לא מסוגל לשבת. בשלבים הראשונים זה עדיין מוקדם מדי, כדאי באמת לתת לו שוב את הכיפוף הפיזיולוגי, שהוא מסר מאוד מאוד חשוב שהגוף שלו כל הזמן צריך לקבל, לא רק בשחרור, אלא גם אחרי השחרור ולאורך שנתיים הראשונות לחיים. לא הגזמתי עכשיו, אבל הכיפוף הפיזיולוגי לפחות בחודשים הראשונים לחיים, ובשלבים האחרים אני אלמד אותו את הדרך לעשות את הדברים בצורה יותר איכותית ויותר מתאימה, כדי לעודד את ההתפתחות שלו בצורה מיטבית. עכשיו, תינוקות שנולדו בזמן, בפול טרם, מה שנקרא, 9 חודשים, צריכים גם את הדברים האלה, או... תלוי. יהיו תינוקות שיש להם קשיים מסוימים, לצערי לא תמיד אנחנו יודעים להבחן מה הסיבה, לא תמיד הם עוברים איזשהו אבחון, חוץ מאבחון נוירולוגי, לא עוברים איזושהי הדמיה שיכולה להגיד לנו מה בדיוק קורה, אבל בהחלט יש תינוקות שאתה תראה התנהגות so called פגית, כמו פגים, אבל בעצם הם נולדו בזמן, אבל הם מתנהגים כמו פגים. למשל, קושי ועיצוב של הגב, שלא מאפשר להם להביא את הידיים לכיוון קו האמצע ולבצע את התנועה בגיל 4 חודשים. זו הדוגמה שנתתי. זה לא חייב להיות פג. טוב, רופאי הילדים אני מניח ורופאים להתפתחות הילד מכירים את זה וגם בודקים את זה ביחד איתכם ויכולים גם לייעץ להורים ולהפנות אותם אליכם. תודה רבה לחדווה ארז וכעת לנושא הבא.